התכתבת עם יחיא סנוואר? שמענו מיועץ לביטחון לאומי מאיר בן שבת מעביר לך פתקים מיחיא סנוואר ואתה מקבל אותם בכיף. אתה יזמת העברת כסף קטרי לחמאס, אתה אישית, לא מישהו אחר. אתה הובלת את המהלך יחד עם מאיר בן שבת, יחד עם ניקי מלדנוב, יחד עם מוחמד אל-עמדי. אתה הובלת את זה בהוראה שלך אישית, אתה הובלת. כל הכסף בהוראה שלך. חברי הכנסת. ומעניין ראש הממשלה, ב-2020 אתה שולח את ראש מוסד יוסי כהן יחד עם הרצל הלוי, אז ראש אמ"ן, לקטר, להתחנן להגדיל את הכסף הקטרי. האם אפשר לראות פרוטוקולים האלו? הרי למה אתה מתנגד לוועדת חקירה ממלכתית? כי אתה יודע,